בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שואלים את השאלה, וגם זו מאחת משאלות הכלליות של הדור, איך זוכים לשמירת עיניים? דבר ראשון, ברוך השם, שזה זוכים לשאול את השאלה הזאת ושזה אכפת לנו. זה כבר מעלה גדולה מאוד שאכפת לנו כל הנושא של שמירת עיניים. כיצד זוכים להתחזק בזה? יש שלוש עצות כלליות בדבר הזה. אחד, זה כמובן התפילה ולבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא בדבר הזה. הדבר השני זה התקשרות עם הצדיק. להגיד את שמות הצדיקים, להגיד הרי אני מקשר, להדליק נרות לצדיקים, על ידי זה אנחנו זוכים, על ידי שאנחנו זוכים להתקשר עם הצדיקים, מקבלים כוח וסייעתא דשמיא לשמור את העיניים. דבר שלישי, טוב שיהיה לאדם חבר, חבר טוב, שיש לו יראת שמיים, ואפשר ביחד איתו לדבר דיבורים של התחזקות בעניין של היראת שמיים, של השמירת עיניים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.